אסקימו, ערוץ העסקים של ישראל. כל המידע והכלים שיעזרו לכם לנהל את העסק בהצלחה במקום אחד. שלום לכולם, בוקר טוב, ברוכים הבאים לערוץ העסקים של ישראל. אנחנו בשידור חי, כאן מול בני אסקימו לגבעתיים, והיום אני מארח את דוקטור שלי ורוד, סקסולוגית ויועצת זוגית. שלי, בוקר טוב. בוקר טוב. איזה כיף שבאת. תודה. מה שלומך? מצוין. יש לי אלייך שאלה, מה זה סקסולוגית? אבל תחזי כרגע, אני רוצה לספר לצופים מי את ומה את להציג אותך. דוקטור שלי ורוד, בעלת תואר שני בטיפול זוגי ומשפחתי מאוניברסיטת שיקגו ללימודי פסיכולוגיה ודוקטורט בהתנהגות מינית במכון למחקר מתקדם לבריאות האדם בסן פרנסיסקו. בנוסף, עברה התמחות בחינוך מיני וייעוץ בני נוער בסיכון. שלי עובדת כיום בקליניקה פרטית עם נשים, גברים וזוגות בכל בעיה המפריעה להם, בתפקוד המיני ובזוגיות. הצגנו אותך בסדר? סקסולוגית, אני אוהבת לקרוא לזה מה שנקרא מתמחה בהתנהגות מינית. סקסולוגית בעיקרון עובדת עם אנשים, בין אם זה נשים, זוגות, גברים, בני נוער, וכל מה שקשור לתחום המיניות, בין אם זה בעיות בתפקוד, מה שנקרא בזמן קיום יחסי מין, לפעמים יש בעיות שמשפיעות עלינו מבחינה פיזית, בין אם זה בעיות פסיכולוגיות שבאמת מעכבות אותנו ומונעות מאיתנו להגיע למיטה, אם זה חשק מיני או בעיות עם בן הזוג, ובין אם זה תשוקה בין שני בני זוג שצריכים לבוא לדבר על מה קורה ואיך מדברים עליהם. אז מה זה טיפול סקסולוגי? איך זה מתבצע? יש שם איזשהו מגע כלשהו? זו שאלה מצוינת. טיפול סקסולוגי זה באמת כמו טיפול פסיכולוגי, במובן שאנחנו יושבים אחד מול השני ומדברים. כמובן שהפוקוס בטיפול הוא על מטרת הלקוח שמתחבר למשהו שקשור למיניות שלו. אני שואלת אותם על ההיסטוריה המינית, על מערכת היחסים, על כל מה שקשור לתפקוד המיני בכדי להבין מי הם, מה עבר עליהם ומה הבעיה שיש להם היום. זה לא כולל מגע, הרבה לקוחות שלי חושבים שהטיפול כולל מגע ושואלים קצת לפעמים גם אנשים, וזה גם זוגות או לפעמים גברים שאנשים שלהם לא יודעים, הם לא מחפשים מגע. אבל יש סקס תרפיסט, שזה תפקיד בפני עצמו, שהם מומחים בטיפול דרך מגע, והם עוזרים באמת לאנשים עם בעיות, או לפעמים, אני יודעת להגיד פסיכולוגיה, אבל אולי בעיות של לחץ ותפקוד, וגם אנשים עם מוגבלויות מסוימות שבאמת מפריעות להם, או שיש להם חשש איך להגיע, איך לגשת, ואז עובדים בשלישייה בדרך כלל הסקס תרפיסט והלקוח, או פסיכולוג או סקסולוג. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, לעבור לנושא אחר, מבחינת התשוקה במיניות, בזוגיות, איך שומרים, משמרים על זה, בעיקר בעידן של היום, ששני הצדדים כרוב עובדים קשה עם האתגרים של היום, מגיעים הביתה, עייפים, רצוצים, לא מרוצים, איך מגיעים לזה? אז קודם כל, אני חייבת להודות, זה קשה. זה קשה כי באמת אין לנו זמן. אנחנו במרדף מטורף אחרי להרוויח כסף בשביל לחיות, ועבודה, ואם יש גם, לא רק זאת, ילדים, זה עוד המון המון עבודה, ואנחנו מתרוצצים כל היום, ואין לנו דקה מנוחה. לנשים זה מפריק, נשים באמת עסוקות בראש, וזה מוריד את התשוקה כשמגיעים למיטה עם כל הבעיות. לגברים הם פשוט נורא ממוקדים, אני חייבת לציין את הסמארטפון, זו בעיה מאוד מאוד גדולה לתשוקה, שלא יוצאים מזה, לא מסתכלים אחד על השני, אם הביתה ממשיכים לעבוד בשעות הערב, תשוקה צריכה, צריך לפנות לה את הזמן, את המקום, ולהשקיע כל הזמן. להשקיע זה אומר באמת, להשתחרר רגע מהיום יום, להסתכל על בן הזוג, זה מתחיל מהדיבור הקטן, על איך היה היום, מהדיבור האמיתי, על מה באמת עובר עלינו, מהנקיות הקטנות, ובאמת השקעה. אנחנו לא נתחיל להגיד, אני מפנה זמן לתשוקה על חיי המין שלי, הם יעלמו. אז זה לא מובן מאליו, צריך לעבוד על זה. כל הזמן. כן. תאמרי לי עכשיו, מהמקומות שאת מגיעה מהם, על פי התפיסה שלך, איך ערוץ כזה, ערוץ העסקים, יכול לסייע לעסקים בישראל? בעיניי זה עוזר המון. בכל שאלה שיש לי, כל התייעצות לגבי העסק, אפילו שלי, שזה בין אם זה שיווק, ייעוץ עסקי, כל מה שקשור לכספים, רואה חשבון, הכל, את כל התשובות יש לי בערוץ הזה. אני נכנסת, בשנייה עושה חיפוש ומוצאת את הווידאו, שגם הווידאו הם קצרים, שלי זה נורא נוח. 4-5-6 דקות קיבלתי תשובה, את המומחה יכולה ליצור איתו קשר, לא ליצור איתו קשר, לקבל את המענה שעכשיו אני צריכה להמשיך הלאה, בלי להתרוצץ. יכול להיות בפולים. אז עכשיו תני לנו טעימה קטנה פרומו, על מה את תדברי, מה את תשדרי, איזה תכנים את תוסיפי לאותו מאגר שדיברת עליו. קודם כל, סוף הסוף יש לי את האופציה לדבר על כל התכנים שאני רוצה. מה זה נקרא?
שנקרא, בלי הגבלות של גיל ו-XXX, התכנים שאנחנו נדבר עליהם, קודם כל נקשר את סקס ומיניות לעסקים, בכלל, איך זה מועיל לנו לבריאות, איך זה מועיל לנו לתפקוד, איך זה מועיל לזוגיות, ואיך הכל מתחבר לעסקים ולהצלחה האישית שלנו ובקריירה ובעסק. טוב, לקראת סיום, שלב השאלה הזהה, או הבקשה יותר נכון, תני לנו איזשהו טיפ קטן, מסר, משהו שמוכל לרצה ולעשות אותו כבר היום, אולי לא יהיה אפילו לעסקים. אז אני, מסר אחד שאני נורא מאמינה, ומקשרת אותו לכל מה שדיברנו היום, בעקבות הריצות היומיומיות שלנו, והאי יכולת להיות נוכח באותו רגע, בזמן שהוא יחסי מין, ולאבד את התשוקה, מה שנקרא, זה תחורה ואיבוד תשוקה. אני נורא נורא מאמינה. או באמת, בעיקר אני אומרת יוגה. אני אומרת יוגה כי זה באופן כללי נשימות עמוקות, חיבור לגוף, מזרים את הדם לאיברים הנכונים, שזה גם האיברים האינטימיים, ובאמת עוזר לנו בכל מקום שאנחנו נמצאים להיות נוכחים, בין אם זה במיטה, בין אם זה כאן, ובין אם זה בעסקים. טוב, נתחיל היום. כבר נתחיל לנשום, נעשה את זה בבית, נמשיך את זה בבית. שלי, אני רוצה להודות לך, תודה שבאת אלינו לאולפן, אנחנו נסתם ניפגש כאן בהמשך, בתכנים הבאים, וגם לכם צופים יקרים, תודה שהייתם איתנו, נתראה בתוכנית הבאה של ערוץ העסקים, המשך יום טוב.